Übernachtung war fucking Stand-Tracker. Cool, ja. Schau, ich bin mal. בואי נציג לפריקים. וואו, חכי שנייה, אני רוצה להציג לפריקים. בואי, בואי נשאל מישהו אם קוראים לו אלכס. בואי, בואי. קוראים לך אלכס? קוראים לך אלכס? אני אלכס. אני אלכס. את אלכס! קוראים לך מקס? לא. אה, חבר אלכס. אני אלכס. תעשו שלום. חיפשתם אלכס? סתם! אנחנו שואלים כמה אלכס ומקס יש פה. עכשיו יש אחד! יש! אלכס אחת! וואו! אני אלכס! טוב, הלאה, קוראים לך אלכס? לא, קוראים לך מאור. קוראים לך מקס? לא. קוראים לך אלכס או מקס? השם השני שלי זה אלכס. אז יש פה שתיים אלכס! טוב, טוב. קוראים לך אלכס? קוראים לך אלכס? קוראים לך מקס? קוראים לך אלכס או מקס? לא, תראה מה יש פה שתיים. אוי, הוא כל כך, הוא כל כך לסבית, יש לו I love boobs. הלאה, בואו הלאה נשאל עוד פריקים. טוב, מי, בוא נלך לשאול מי שאול אקסומה. בוא נלך לשאול את הבנות האלה שם. קוראים לך אלכס, שלומי? שלומי! קוראים לך אלכס או מקס? יש כבר שתי אלכס. שתי אלכס בסנטר, שתי אלכס. קוראים לך אלכס? עושים סקר. טוב, בוא נשאל. בואי, קוראים לך אלכס? לא. קוראים לך מקס? אוקיי, בסדר. בנות קוראים לכם אלכס? כן. למי שבכם קוראים אלכס? לא? אוקיי. וזה סיומו של כל אלכס. מה שתית, מה?